את מושג השיפוע פגשנו בקורס מתמטיקה לפיזיקאים אחד. אנחנו מבינים שנגזרת היא שיפוע. מה המשמעות של שיפוע בפונקציה כזו? אם יש לי איזושהי יריעה דו-ממדית, היריעה הוורודה הזו, מה המשמעות של השיפוע שלה? המשמעות הראשונה והעיקרית שנדבר עליה היא עבור x0 ספציפי, אני רוצה לדבר על השיפוע לאורך הקו הזה. עבור x0 ספציפי יש לי כאן סך הכל פונקציה חד-ממדית, נכון? אני רוצה לדבר על השיפוע בכיוון y עבור x0 הספציפי הזה. אם תרצו, אני יכול לשאול את השאלה, מה יקרה אם אני אשים כאן איזושהי מגלשה? מה יהיה השיפוע שלה? השיפוע לאורך הקו המקווקו יהיה, אנחנו נסמן אותו לפעמים כ-fy, זאת אומרת לגזור את f לפי y, או כדו f לדו y, דו היא האות שתייצג נגזרת חלקית, או דו f לדו y עבור x קבוע. אלו שלוש צורות שבהן לסמן את אותו הדבר. אני רוצה להדגים, אם יש לי פונקציה z ששווה ל-x בשלישית y פחות e בחזקת xy, אם אני רוצה לגזור את כל הפונקציה הזו לפי y, אז דו z לדו y, x בשלישית כפול y, אני מתייחס ל-x כאן כמספר, כמו 7 בשלישית. 7 בשלישית כפול y נותן לי 7 בשלישית, נכון? נשארתי כאן עם x בשלישית, פחות, אם אני גוזר את הביטוי הזה לפי y, אז יש לי x כפול e בחזקת xy. וזה הנושא הראשון שרציתי להראות, וראינו איך מבצעים נגזרת חלקית. כעת אני רוצה לעבור לדבר על נגזרות מסדרים גבוהים יותר. כמו בפונקציות של משתנה אחד, עשיתי נגזרת שנייה ונגזרת שלישית, גם כאן. קודם כל, הסינטקס עצמו. אני יכול לדבר על הנגזרת השלישית של f פעם ראשונה לפי y ואחר כך פעמיים לפי x. קודם הביטוי הזה ואחר כך לפי x. אני יכול לסמן אותו כ-fxxy, קודם לפי y ואחר כך פעמיים לפי x. מצד שני, אני יכול גם לעשות אחרת. אני יכול לגזור למשל לפי x ואז לפי y ואז לפי x ולסמן אותו כדו בשלישית f לדו x, דו y, דו x. והעניין היפה הוא שבפיזיקה, כשכל הפונקציות שלנו נורמליות, רציפות, גזירות, הביטויים האלו שווים. כלומר, סדר הגזירה לא משנה. ואם סדר הגזירה לא משנה, אני יכול לעשות לפי מה שנוח לי. ומה שנוח לי זה להשתמש בביטוי שכבר גזרתי. אז אם אני רוצה לדעת את דו בשלישית z לדו x בריבוע דו y עבור z מהדוגמה הקודמת, זה אומר לגזור פעמיים לפי x את הביטוי הזה. את x בשלישית פחות x היא בחזקת xy. לגזור את זה לפי x, זה אומר דו לדו x של, עכשיו אני רוצה לגזור פעם אחת, אז יש לי כאן 3x בריבוע, פחות, כאן יש לי נגזרת מכפלה. הנגזרת של הראשון כפול השני, וביטוי נוסף, של הראשון כפול הנגזרת של השני, זה נותן לי xy כפול e בחזקת xy. אם אני אגזור את זה פעם נוספת לפי x, הביטוי הראשון ייתן לי כאן 6x, כאן אני אקבל y כפול e ב-xy, גם כאן יהיה לי ביטוי של y כפול e ב-xy, אז יהיה לי פעמיים y כפול e ב-xy, ולבסוף פחות x y בריבוע e בחזקת xy. אז ראינו איך עושים נגזרת חלקית, וראינו איך עושים נגזרות מסדרים גבוהים יותר. ומכאן אני רוצה לעבור לדבר על נגזרת שלמה. נגזרת שלמה מתייחסת למצב שבו z תלוי ב-xy,
אבל x עצמו תלוי ב-t, וגם y תלוי ב-t. למשל, אם אני נמצא כאן ואני עושה איזשהו מסלול לאורך המשטח שלי, זה תלוי ב-xy, אבל תלות של x ו-y היא בעצם תלות ב-t. אם כעת אני רוצה לדעת מהו dz ל-dt, אני יכול להשתמש בנוסחה הזו. הנגזרת החלקית של z לפי x כפול הנגזרת של x לפי t, ועוד הנגזרת של z לפי y כפול הנגזרת של y לפי t. אם אתם רוצים, אתם יכולים סוג של לחשוב שדו x ו-dx כאילו מתכזז, אז קיבלתי כאן דו z ל-dt. אם זה מזכיר לכם, מבחינתי זו דרך לזכור קצת את הביטוי המורכב הזה. אני רוצה להבין קצת את השימוש בו על ידי, ניחשתם נכון, דוגמה. z כעת יהיה x בריבוע ועוד x כפול e בחזקת y. שוב, יש לי z שתלוי ב-x ו-y, אבל x עצמו תלוי ב-t, ו-y עצמו גם כן תלוי ב-t. ועכשיו אני שואל מהו dz ל-dt, ויש לי שתי אפשרויות לפתור את זה. האפשרות הראשונה תהיה לכתוב את z כפונקציה של t. בואו נראה מה זה נותן. x בריבוע זה פשוט סינוס בריבוע. ועוד x, שזה סינוס t, כפול e בחזקת y, שזה e בחזקת ln t, סך הכל t. אם זה z, אז אני יודע ש-dz ל-dt, אני יודע לגזור את הביטוי הזה. יש לי כאן פעמיים סינוס t, קוסינוס t, ועוד סינוס t, ועוד t, קוסינוס t. זה היה בסדר. לגזור את הביטוי הזה, פונקציה של משתנה אחד, זה אני יודע. זה לא היה מעניין במיוחד. העניין הוא שהשיטה הזו לא תמיד עובדת. יהיו דוגמאות שלא נוכל להשתמש בשיטה הזו, ולכן יהיה חייבים להשתמש בנוסחה המפחידה. איך נעשה את זה? בואו נראה. dz ל-dt שווה ל-dz ל-dx, זאת אומרת לגזור את כל הביטוי הזה, זה היה z, אני רוצה לגזור אותו לפי x. אז זה פעמיים x ועוד e בחזקת y. את כל זה אני צריך להכפיל ב-dx ל-dt. מה הנגזרת של x לפי t? קוסינוס t. ועוד, עכשיו יש לי דו z לדו y, אני רוצה לגזור את כל הביטוי הזה לפי y, אז זה נותן לי x כפול e ב-y, כל זה כפול dy ל-dt, זה הנגזרת של y לפי t, אז זה 1 חלקי t. הביטויים האלו לא נראים דומים, נכון? אם נציב חזרה את x ואת y, נקבל שכן. אני יכול לכתוב שוב ש-dz ל-dt שווה פעמיים x זה פעמיים סינוס t. אני מכפיל אותו בקוסינוס t, אז יש לי פעמיים סינוס t, קוסינוס t. ועוד, e בחזקת y זה פשוט t. אז יש לי כאן t קוסינוס t, ועוד x, שזה סינוס t, כפול e בחזקת y שזה t, חלקי t. כעת הביטוי הזה זהה לביטוי הזה, וראינו כאן שתי צורות לחשב את dz ל-dt. הנוסחה הזאת תשמש אותנו בסרטון הבא.